חשוב להפריד בין ילדים נוצרים ליהודים. היא ניסתה לעצור באדם, ילדים הם עדיין. אז ניגש המפקד עם השוט ונבח בנזיפה. איך בלונדינית יפה שכמותך תכולת עיניים. מנסה להציל תולעים ושרצים משרפה. אבל היא הזדקפה ואיתה כל עשרים אביביה. איך אתם בני העם הדוגל בשירה ותרבות, מצליפים בלעדים מחפים מכל פשע. ובחוץ ממתינה מסעית כי דינם הוא למות. הם יבואו שנית להמשיך במלאכה. ומדלת לדלת עברה ובשקט בשקט לחשה להכין מזוודונת, דובון ושמיכה. ולמחרת היא חזרה ואספה ילדים חרש חרש. יוצאים לטיול אל היער בשקט בסוד ללטף אווזים ושפנים. והאם החיוורת שידעה נפנפה לילדים בחיוך של דמעות. מדמואזל אנדרה הובילה אותם יד ביד, על גבה, מתגנבת, לעתים בעגלה עם חציר שלבד דחפה. חיילים גרמנים, על פניהם ללא פחד חולפת, הם שלחו לקריצה, היא הייתה באמת כה יפה. את לא מפחדת, שאלו אותה הידידים, אני בת 20 ענתה, ובגיל 20 ילדים ללא צל שלמדו איך בוכים בלי דמעות.